בשנת 2010 התפרסמה התקפת הסייבר הישראלית-אמריקאית נגד איראן שזכתה לכינוי סטוקסנט התקפת סייבר מתוחכמת ביותר שפגעה בתוכנית הגרעין האיראנית וחשפה את יכולות הסייבר הישראליות ויכולות הסייבר ההתקפי בכלל. שמי הוא רמי מהערוץ לאומנות ובסרטון זה נזכור את הסטוקסנט. תוכנית הגרעין האיראנית פזורה במתקנים גרעיניים רבים במדינה שבנויים באזורים הררים מורחקים בעומק רב באדמה כדי למנוע כל התקפה אווירית או התקפת טילים שיכולה להרוס את המתקנים האלו ולעצור את השאיפה שלה לנשק גרעיני. זו תוכנית מתקדמת שכוללת מהנדסים ופיזיקאים עם שימוש בטכנולוגיות מערביות והמרכיב החשוב צנטריפוגות, מרכיב שאחראי על העשרת האורניום, העשרה הכרחית לכל פיתוח גרעיני, בין אם לייצור חשמל או לייצור נשק גרעיני. המהנדסים הם חלק חשוב מאותה תוכנית וחיסולם נועד לעצור אותה. בינואר 2010 חוסל מדען גרעין בבירה טהרן כשמטען הונח על יד רכבו והתפוצץ בשעה שנכנס לרכב. ביולי 2010 בטהרן שני אופנוענים הצמידו לרכב תוך כדי נסיעה מטען שבו נסעו שני מדעני גרעין וביולי 2011 שוב פעם בטהרן נורה למוות על פתח ביתו מדען גרעין על ידי אופנוענים אף מדינה לא לקחה אחריות על החיסולים האלו או חיסולים אחרים של מדענים, מהנדסים ופיזיקאים שהם חלק מהתוכנית הזאת, חיסולים שנועדו לעצור או לפחות לעכב את התוכנית. אבל השיא היה דווקא בחדירה למתקנים עצמם כדי להשמיד את הצנטריפוגות. לשם כך פותחה תולעת זדונית. ככל הנראה, במהלך 2006, ממשל בוש ששיתף פעולה עם ישראל נגד איראן ורצה לעצור את התוכנית שלה ללא התקפה צבאית ישירה אישר מבצע בשם המשחקים האולימפיים, מבצע סייבר נרחב שהיה אמור לשתק את כל המערכות האיראניות מעבר לגרעין. ה-NSA או הסוכנות לביטחון לאומי של ארצות הברית, בשיתוף פעולה עם 8200 הישראלי, פיתח תולעת זדונית מורכבת בת 15 אלף שורות קוד בשפות מתקדמות עם חתימה דיגיטלית וללא באגים בקוד, מה שעוד יותר הקשה על הזיהוי שלה, וככל הנראה במהלך 2007 התולעת הזאת הוחדרה למערכות האיראניות בצורה ידנית, כלומר על ידי דיסק און קי. אותן צנטריפוגות מנוהלות על ידי מערכות בקרה מסוג סקאדה, שאחראיות לפיקוח, השליטה ואיסוף הנתונים. מערכות סקאדה משמשות בתחום האנרגיה, אספקת מים, מערכות מיזוג אוויר, חשמל ועוד. כלומר הן חשובות לכל תהליך תעשייתי וניהולי מתקדם. במתקן הגרעין, בנתאנז, היה את החלק העיקרי של השערת האורניום האיראני. המערכות באותו מתקן נוהלו על ידי מערכת סקאדה, תוצרת חברת סימנס הגרמנית. התולעת עצמה חדרה למערכת הזאת, שלמעשה ניהלה את הצנטריפוגות והפעילות שלהן. משם היא יכלה לתת להן פקודות. התולעת יכלה מרגע שחדרה למערכת לשהות חודשים רבים מאותה מערכת ללא תחילת פעילות, תוך שהיא אוספת מידע ומקבלת הוראות מרחוק, ובסופו של דבר מתחילה בתהליכי השמדה. הצנטריפוגה מקבלת פקודה להגביר את מהירות הרוטורים ברמה כזאת שמחממת אותה יותר מדי והורסת אותה או לשנות את הפעילות כך שהשסטומים שלה יושוחררו ולאט לאט ללא שום מגע אדם המערכת הורסת את עצמה וזאת תוך כדי שעל הצגים עצמם הפעילות נראית תקינה. הצנטריפוגה נהרסת אבל אף אחד לא מודע לכך תוך כדי פעולה הרוטור מסתובב מהר מדי אבל שוב על הצג המהירות נראית תקינה מ-2007 עד 2010 נהרסו סך הכל חמישית מהצנטריפוגות במתקן בנתאנז, אלף מתוך חמשת אלפים, ופגעו משמעותית ביכולת להשאיר אורניום. המבצע התקדם בהצלחה, כשהמדענים עצמם לא הבינו מה קורה בו, וחלק מהם פוטר באשמת חוסר אחריות ומקצועיות, ללא ידיעה שמדובר בתולעת זדונית מוצלחת. אבל ביוני 2010 התולעת הפכה להיות מפורסמת. ישנה אשמה. כי באותה שנה, ישראל רצתה להגביר את קצב ההרס של המתקנים האיראנים ויחידת 8200 הישראלית ביצעה שינוי בקוד עצמו שהפך אותה למסוכנת יותר. יכול להיות שהאשמה נכונה או לא, אבל מפה, התולעת התפשטה במהירות. ממתקני הגרעין היא זלגה למתקנים אחרים באיראן ומשם למתקנים במערכות בהודו, פקיסטן, אוסטרליה, גרמניה, פולין ואפילו למערכות בתוך ארצות הברית עם סכנה לשיתוק עולמי. באותו חודש חברת אבטחת מידע פולנית זיהתה את דבר התולעת. במשך מספר חודשים, מתכנתים של חברות אבטחה גדולות ניסו לזהות את המקור שלה ואיך לעצור אותה, ובתקופה הזאת, התולעת והתופעה עצמה זכו לכינוי סטוקסנט. במהרה התברר כי איראן והמתקן בנתאנז הם מוקד ההתקפה, כשאיראן ביצעה שינויים במערכות ההגנה שלה ושיפרה את חומת האש האיראנית. בסופו של דבר, השפעת התולעת הופחתה, כשהכל התגלה ונכנס לתהליכי פענוח. וישנו הסיכון כי שירותי הסייבר הרוסיים והסינים שחשופים לקוד עצמו יוכלו לשחזר אותו להתקפות משלהם. חוסר היכולת של ישראל לתקוף צבאית ישירות וחוסר הרצון של ארצות הברית לעשות את זה הביאו את שתי המדינות להגביר את יכולות הסייבר ההגנתיות וההתקפיות שלהם. במאי 2009, אובמה שלקח את נושא הסייבר ברצינות רבה הציג תוכנית הגנת סייבר לאומית להגנת הרשת האמריקאית מפני התקפות רוסיות, סיניות, איראניות וכמובן כנגד קוריאה הצפונית ללא הצגת תוכנית להתקפות סייבר. אולם בהדלפה של אדוארד סנוודן, עובד לשעבר ב-NSA, הוא טען כי בתקופת הכהונה הראשונה שלו, ארצות הברית הוציאה 52.6 מיליארד דולר לטובת סייבר התקפי וממשל אובמה אישר מספר פעמים בצו נשיאותי התקפות סייבר. איראן לא רק הגבירה את ההגנה שלה, אלא גם את ההתקפות. בתוך זמן קצר, היא תקפה את מתקני המחשב של חברת הנפט הסאולית ארמקו, ומחקה כל מידע שיכלה, ומאוחר יותר, תקפה את מערכות הבנק האמריקאיות, ומנעה לזמן קצר גישה של מיליוני אמריקאים לחשבונות הבנקים שלהם. תגובת הנגד האיראנית חשפה עד כמה מלחמת סייבר היא דבר אמיתי ומסוכן, כשזו מרחיבה את צבא הסייבר שלה. עשור לאחר פרשת הסטוקסנט, ככל הנראה, יכולות הסייבר הישראליות השתפרו בצורה משמעותית יחד עם אלו של ארצות הברית, ומלחמת סייבר היא דבר אפשרי שיכול להביא לזעזוע בכלכלה האזורית והעולמית. תודה שצפיתם בסקירה של ערוץ לאומנות על הסטוקסנט. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.